מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין לקדימה, ממשיכים. ממשיכים, גילינו שהרוצח הוא הורג רק בגשם, שם אוריגמי, שם את הפרח כי הוא להגיד סליחה שהוא הרג את הבן אדם, מחסל לו את הפנים עם הבוץ. זה קפה. זה שיטי פה, פוזאיסט. פוזאיסט. נו, דפוק, דפוק, תגיד משהו. למה אתה דופק ככה? הוא לא בבית, למה? תתחיל לבלבל במוח פה עכשיו. הם כביכול עכשיו הולכים לחקור איזה קבוצה... No answer. We waste our time coming here. הם הולכים לחקור קבוצה של אנשים... Maybe we should have a little look inside. שיש להם חשד שזה... There's nobody home. בטווח של 10 קילומטר מאיזה עיגול, הם עשו עיגול שלו, לא? אגרסיבי. There is now. I'm not sure that's entirely legal. זה תכלס. Call the cops. תכלס, אם זה חוקי או לא חוקי, נראה לי שזה לא חוקי. לשוטר אין זכות לפרוץ לבית של בן אדם בלי צו, אם אני לא טועה. אבל אם... או, מה זה כל הצלבים האלה? אבל אם יש לשוטר צו, חיפוש או משהו כזה, אז נראה לי כן הוא יכול לפרוץ לבית. Looks like Nathaniel Williams is a pretty religious guy. רגע, רגע. He's a God-fearing idiot, waiting for the end of the world. We questioned him a few months back because he was causing a disturbance in the park. He was ranting and raving. Said he heard voices. Had this idea in his sick little head that I was the Antichrist. I'd come to Earth to persecute. יאללה, סתום את הפה שלך כבר. Real twisted. חופר לי פה עכשיו. כמה צלבים, בוא נע, או שהוא קנה את כל זה, או שהוא שדד איזה כנסייה או משהו כזה. לקנות את כל זה, זה טונה של כסף. אתה חושב כל אחד כזה עולה נגיד במקרה הטוב 100 שקל. תראה כמה יש לך פה. יש לך פה אלפים. נראות שבא לפה ו... כמו בסרט, איך קוראים לו, שהם גונבים את ה... איך קוראים הסרט הזה, נו? עם תום הנקס, שהוא בא שם למישהו גנב תמונו, איזה רצח בלובר ו... היה שם איזה אחד בתוך החדר שהוא מרביץ לעצמו... גם היה לו חדרון כזה עם כל הצלבים האלה, לא יודע. נראה לי משהו כזה. היה סרט כזה. רגע, רגע, רגע. מה זה? נו? תמונה של ישו? ופה מה? חסר ספר. הנה, חסר ספר. נראה לי הוא צריך לשים את המשקפי VR, זה דבר ראשון. או היושן. קיצור, זה מישהו מאמין. זה מישהו מאמין, אחוש שילינג מאמין. מישהו מאמין, אחוש שילינג. מישהו מאמין פה, אחוש שילינג. בואו. או, כמה תרופות תהיה בריא. טונה של תרופות. טונה של תרופות יש. זה אחד שמאמין, וזה גם אחד בחור שחול... מה זה? הוא פורץ דלתות פה שנייה. מה יש לו? מה יש שם? הרסת את הדלת ולא נכנסת בפנים? עוד תרופות. בואנה, בן אדם חולה. מה הקטע של כל הנרות האלה שפוזרים אצלו בבית? מה? גם באמבטיה יש נרות? כן, גם באמבטיה יש נרות. או שלא, זה לא אמבטיה. אין לו אור בבית, אז הוא מדליק את כל הנרות, תכף זה מסוכן. להדליק עכשיו כל כך הרבה נרות, תסתכל מה זה. יכול להיות שהוא ניסה לעשות מהבית שלו סוג של כנסייה כזאת? לא שותף כלים שנה, אוקיי. הוא צריך את ה... הוא צריך מדטרויט איזה רובוט שיבוא לשלוף לו את הכלים. עוד תרופות, וואו. ומה יש לך זה להגיד? רגע, רגע, תעמוד שנייה, אוי, איזה סיבובים. מה? יש לך איזה משהו, רמז? כלום? בעיקרון עשיתי פה הכל. אופה. כן, הוא לא שומע את השקית נופלת, הוא לא שומע כלום, נו, איזה שטויות. Good timing, Nathaniel. סגור אותו, Just the man we're looking for. The angels and ministers of grace defend us.
I'm Agent Norman Jaden, FBI. I'd like to ask you a few questions. אבל הוא גם שיהיה בריא, אולי? God is my witness. I haven't done anything. תדלת פתוחה. I'm innocent. Relax. Nobody's accusing you of anything. We just want to talk. אליבי, מה זה אליבי? אליבי זה... Nathaniel, do you remember where you were last Tuesday at 4:30 p.m.? Here. I was here. I was praying. All day. Was there anybody with you? No. No, I was alone. איזה מושגים, איזה מילות, יאללה. Why all the crucifixes? Are you afraid of something? The hour is nigh, and the wrath of God shall strike men down. I'm preparing for the end of the world. איזה קשוח. איזה קשוח. איזה קשוח. מתכונן לסוף העולם. תראה, כולו צלבים, יאללה, איזה קשוח. What exactly happened? אה, זה אחד בחור בעדיף. I'm innocent. I have nothing to do with those murders. זה באמת עדיף. I was in the park because God spoke to me. I was arrested because I am the chosen one. Uh-huh. That's all. הוא חי בסרט. What about the voices, Nathaniel? Do you still hear the voices? We know who talks to you, don't we, Nathaniel? Or we both know who talks to you. Don't speak that name. What does he say to you, Nathaniel? Blake, what are you doing? Must speak, למה אתה מחזם? I can't talk about it. You mustn't talk about it. He orders you to go and find new prey, doesn't That's he? That's enough. Must speak. Leave him alone. More and more. הוא בן אדם דפוק. No. מה הוא כזה? You mustn't זה? mention מה יש לו? Him. You'll bring him here. הרביצו לו בבית ספר? מה? מה הוא... He told you to go and find that kid in the Carter, park. Shit. The voice is tormented you out all night long. You wanted him to stop, didn't you, Nathaniel? הוא בכלל לא מתייחס למה שאני אומר. Stop. Stop. That's enough. So you obeyed them to make them stop. You took that boy with you and you drowned him. Isn't that right? No. Stop. Stop. You killed them, didn't you, Nathaniel? Are you going to confess, you bastard? אסור לעשות את זה. בדוגרי לשוטר אסור לעשות את זה, נראה לי. טוב מאוד. Put down the gun, Nathaniel. טוב מאוד, תראה בו. תראה בו. He is the son of Satan. He was sent to earth to destroy us. תראה בו, תראה בו. לא יורה בו, אני לא יורה באף אחד. Christ's sake. Shoot. אני לא יורה באף אחד. I'm not going to kill the Antichrist with a revolver, Nathaniel. He's much too powerful for that. Antichrist, my ass. לא יורה בו. Get that gun out of my face. אני לא יורה באף אחד. הוא פה זאיסט. Lieutenant Blake is going to leave our planet right now and return to the What? Realm of Shadows. נכון, לך. Creature of darkness, I do beseech you to return to the Realm of Shadows and leave our Nathaniel in peace. בדיוק. Demon. You shall regret confronting the emissary of the Lord. You shall know divine power. לא לראות בו, לא לראות בו. אני לא אומר כלום, זה קופץ. Keep calm. Everything is going to be fine, Nathaniel. Christ, how powerful. Defend us in our battle with the forces of evil. Protect us from the cunning and wiles of the demon. הוא לא יירה בו, הוא לא יירה בו. אין מצב שהוא יירה בו. The power of his empire. שמע, אם הוא בן אדם מאמין... Cast Satan and all the other spirits that prowl the world in search of souls into the darkest depths of hell. Now gently put the gun down on the floor. תוריד את הנשק, עזוב. תוריד את הנשק, נו, די איזה. Back away, slowly. נעזוב אותך שטויות, נו. תוריד, עזוב, עזוב, זהו, בסדר. זה לא איזה יקרה כלום, אנחנו הולכים, זהו. אנחנו הולכים. Now drop the gun. Drop it, Nathaniel. מספיק, נתניאל, עזוב אותך שטויות, זהו. אתה יצאת קצת מדעתך, הכל בסדר. תכלס השוטר הגזים. השוטר הגזים, דוגרי. Put your hands on your head. Turn around. השוטר הגזים. Motherfucker! In the name of the Lord, I exorcise thee, Satan. Okay, freak, the show's over. You're under arrest. על מה הם עוצרים אותו אבל? על מה הם עוצרים אותו? Pretty damn cool under the circumstances.
I would have just shot him. אני לא יורה באף אחד, אז. A gun isn't the answer to every problem, Blake. אני לא מבין למה הם עוצרים אותו. הוא לא עשה שום דבר. זה שיש לו סלבים בתוך הבית. מה, הוא חשוד לחקירה? נו, תחקרו אותו וזהו, חקרו אותו פה. השוטר הזה פה זאיסט, הוא גם, אתה מבין מה זה? פוזה כזאת עם הנשק המסריח שלו, זה עם המכות המסריחות שלו, ישר, ישר. וזה החוקר כבר הסתבך פעמיים. פעם אחת עם הנהלת ליווי, פעם אחת בחנות, יש לו נחס. זה הבית שלך או מה? לאן הגעת? הם מבסוטים, גשם וזה מבסוטים. למה נחתים פה? לא יודע. בוא נכנס מכאן, אם כבר. אם כבר, בוא נכנס מכאן. זה לא הבית שלו. אם הוא דופק, זה לא הבית שלו. יש פה תינוק אבל. אם יש פה תינוק, זאת אומרת שיש פה אמא. אם יש פה אמא, זאת אומרת שיש מצב שיש פה גם אבא. אה, חטפו. Anybody home? יש מישהו בבית? This is Balls. מה זה יש מישהו בבית? של מי התינוק? Oh, Jesus. רק תחכה שנייה. לחכות שנייה, מה קרה לילד? שקט, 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 זהו, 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 זהו. שקט, מספיק לבכות. איפה אמא שלך, אבלה הזאתי? או. אכלו פה עוגיות. שתו בירות, אכלו עוגיות, סיגריות, משנים סיגריות ליד הילד, נו באמת. אוי, שקט כבר. מפה באתי. ששש, תרדים את הילד אולי בחיית. מה, אני צריך לחכות לאימא או מה? בעיקרון היא רשמה שם הפתקית שהיא חוזרת עוד דקה. ומה אם משאירה ילד קטן כזה בבית לבד? בוא נה, אנשים פה עזועים. Mrs. Bowles, Mrs. Bowles, are you there? Boom. יותר חזק. תן לו. איזה מוסה פיפי. אוי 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 אוי, נו באמת, איזה אבלה. תנער אותה, תנער אותה. Mrs. Bowles. היא כולה בדם, מה אתה צועק? תזמין אמבולנס. היא חתכה את עצמה, איזה אללה. Wake up! תתעוררי, כאילו ישנה. איזה שוטר פצוע. איזה בלש פצוע. היא נראה לך ישנה, היא חתכת הורידים, יא אבל. תתעוררי עלי. מה? שים אותה בזה, תתקשר לאמבולנס. כן, בסדר, שים אותה למיטה. כן, כן. מה? שים אותה למיטה? אתה רוצה לשים אותה למיטה? יאללה, בוא נשים אותה למיטה. מצב כזה, מה עושים? מתקשרים ישר לאמבולנס. הוא לא מתקשר לאמבולנס. כן, כן. I don't want to go to the hospital. לא, לא, תלכי, תלכי. אוקיי. מה אוקיי? You got something around here I can dress this wound with? Yeah. I think so. Okay, don't move. I'll be right back. הוא דפוק? אתה דפוק או מה? מה זה לא להתקשר לאמבולנס? מה זה לא להתקשר לאמבולנס? עכשיו היא תיכנס עוד פעם לתוך האמבטיה הזאת, עוד פעם תחתוך ורידים, כן? תשאיר אותה פה לבד. איי, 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 באמת, באמת, איזה בולשיט. מה היא רצה לעשות? Quick, she's losing blood. נו? I gotta hurry. מה להזדרז? מה? מה להזדרז? איפה להזדרז? שטוף ידיים, כן, זה הזמן, נכון.
Let's see. I need this, and this, and this. כן, פלסטרים. שים לה פלסטרים על הפצעים. אחלה רעיון, באמת. אחלה רעיון. במקום להתקשר לאמבולנס, שים לה פלסטרים על הפצעים. כן, אחלה רעיון, באמת. אחלה רעיון. תעשה לה תחבושת. כן, כן. שים לה פלסטר פה, תחבושת שם, הילד בינתיים צורח. I need more. Still bleeding. Stay with me, Susan. Susan. Do you hear me? Susan, stay with me. Can you hear me? Stay. Not perfect. איזה מטומטם. תשמע, הוא כזה מטומטם. יא אללה. מה זה לא להתקשר לאמבולנס? מי בכלל שהיא אומרת לו מה לעשות? כן, שים לה פלסטרים, שים לה פלסטרים על הציפורניים. כן, פה אחד ופה אחד, במקומות הכי לא קשירים. אה, זה לא פלסטרים, זה, נו, דבק סלוטאפ כביכול. זה מוכנה, יאללה, מוכנה, תלך אל העבודה. כן, זה בסדר, זה בסדר. My baby needs me. כן, לפני שנייה חתכת עצמך פתאום, הבן שלך זקוק לך? כן, כן. You stay there. I'll take care of the baby. Okay? דבר ראשון, לפי היגיון פשוט, מה צריך לעשות? Do you know what to do? With a baby, I mean. I'm a private eye. There's nothing I can't do. כן, כן. לפי היגיון פשוט, לפי היגיון פשוט, Her name is Emily. בזמן של היום, gotcha. בתקופה של היום, בעולם שלנו, בן אדם, או, איך קוראים זה, שוטר, בלש, לא יודע מי, שרואה דבר כזה, דבר ראשון, הוא מתקשר למשטרה, הוא מתקשר למפקד שלו, הוא מתקשר לממונה עליו, הוא מתקשר לאמבולנס, הוא מביא לפה עוד שוטרים, הוא מביא לפה עוד צוות אנשים שיכולים לטפל, הוא מביא לפה מישהו מהרווחה שיטפל בילד, מזמינים מישהו שיטפל בה, באישה, אתה מבין? יטפל נפשית. כי זה לא משהו שבן אדם אמור לעשות. איפה אני שוטף את הידיים? בוא נשטף את הידיים שם. המטבח, אני לא יודע איפה. אתה מבין? ככה ש... מה שקורה פה זה בולשיט. או, איזה שליטה קשה יש פה, יא אללה. רק אם אני מפסיק לשחק, זה בגלל השליטה. באמת, זה כזה לא, לא נוח. מתקשרים לרווחה, מתקשרים לכולם, ביטוח לאומי, כל העניינים האלה, בשביל לטפל א' כל באישה הזאת שיש לה פצעים חודרנים, איבדה מלא דם, צריך להזריק לדם לתוך הגוף, זה דבר ראשון. צריך לטפל בילד, צריך לטפל באישה הפסיכולוגית. לא, הוא שם עליה פלסטרים, כן, תרגישי טוב, בוא נטפל בילד, הכל בסדר, כן, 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 כן. Hi there, Emily. שטיות האלה, נו. So, what seems to be the problem, bullshit. Huh? אין פה טיפת היגיון. טיפה אחת של היגיון. כן, תחליף לחיתול. האישה שם גוססת, תחליף לילדי הטיפול. כן, כן. אל תתקשר לאף אחד. אל תתקשר לאף אחד. זה כזה חסר היגיון, באמת. כזה חסר היגיון. אפילו שנייה אחת אין פה היגיון. שנייה אחת של היגיון. בולשיט. טיוטול חדש, כן, זהו, לפחות הילד מבסוט. וואו, כמה לחצנים. מוכן. להשאיר את הבחורה הזאת עם הילד הזה אסור. אסור. אם היא ניסתה להתאבד והשאירה את הילד ככה, בעגלה? זה בולש. מה אתה רוצה לעשות? Of course. Now I know why you're crying, my little peachy poo. למה? Mother shall be to the rescue. מה? Why is she crying? I'll ask Susan. She'll know what to do. למה היא בוכה? אולי היא צריכה לאכול משהו? לא? למה הילד בוכה? טיטול החלפת לו, זאת אומרת שצריך לתת לו לאכול גם. סוזן, למה היא בוכה? סוזן, I changed her diaper, but she's still crying. She's hungry. There's a bottle in the kitchen. Gotcha.
אותן צריך לשלוח לטיפול. את סוזן. סוזן צריכה... איפה המטבח? בוא נתחיל מזה. סוזן צריכה ללכת לטיפול. זה 100%. זה אינפורמציה של 1,000,000%. אה, זה המטבח. חכה רגע, הנה, הנה. החלב בלי לא עומד במקרר. נו, מה זה שטויות האלה? איפה המקרר? למה החלב בחוץ? כמה זמן החלב היה בחוץ? כמה זמן היא שכבה שם בתוך האמבטיה? זהו, התחמם. גם כן. שמה, יש פה הרבה חרטות נגד ההיגיון. הכל פה ממש נגד ההיגיון. את החיתול, זרוק לפח, הוא שם את החלב ליד החיתול. נו, איזה... Oh, Emily, are you hungry? You hold on. I'll just tilt this bottle a little bit so you don't choke. Oh, okay. Oh. Mmm. Taim. Khalav kham, yummy yummy. Yummy yummy. Oh, garma itkhol khalav. Hayta reva ratsakh. Ze akhshav nu minumi. Numi numi. אה, צריך לדפוג עליו. שתעשה גרפס. לא. Good job, Emily. כל הכבוד, אמילי. You're feeling good now, right? Now, I'm gonna rock you very gently so you can have a nice little snooze, okay? All right. לאט לאט. אופ, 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 אופ. מה? לאט לאט להוריד אותה ששת מקופקבים לזה, לאט לאט, אם אתה עושה את זה במהירות הוא מתעורר. אנחנו לא רוצים לשמוע את הבכי של הילד, צריך לאט לאט להוריד, זהו, לך לאמילי. לך לאמילי, תראה מה שלמה, אולי צריך להחליף לה פלסטר או משהו כזה. יאללה. אולי צריך לשים לה איזה פלסטר חדש. אמילי, הכל טוב? אני אסגור לך את החלון, שיהיה לך פה, נו? אמילי קמה, איפה את קמה? Thanks for looking after my baby. עכשיו כל הקטע הוא ילך, תסתכל, הוא ישיר. I didn't want to leave her. כל הקטע הוא ישיר אותה פה. I just couldn't cope anymore. היא צריכה טיפול. He was such a good boy. I can't understand why anyone would want to hurt him. Do you take care of this baby on your own? Doesn't Jeremy's father live with you anymore? He disappeared. נעלם. The day after Jeremy. I don't know what happened to him. היא צריכה טיפול. Maybe he couldn't take it. Ever since I've had to look after Emily all on my own and I couldn't do it anymore. I understand. Did your husband say anything before he disappeared? Did he leave a note or something? פתקית, השאיר פתקית, משהו? בעלך? No. לא. He left the house without a word and there was just the cell phone. A cell phone? Yeah, I found a cell phone in his dresser. איפה הטלפון? I'm sure it wasn't his. I'd never seen it before. איפה הטלפון? I tried to turn it on, but it didn't work. איפה הטלפון? Do you still have it? Oh. Yeah, it's in a drawer in the living room. במגירה? You can have it if you'd like. Living room זה בסלון. I'm sure it's of more use to you than to me. Do you have any family or anybody to help you? מה זה living room? זה בסלון. חדר מחיה, קוראים לזה. Living room זה חדר מחיה. חדר מחיה זה סלון. זה חדר. נו, צא כבר. אה, בוא נשמע מה יש לה להגיד. We don't really get along. נשמע את הסיפורים שלה. עוד פעם, דבר ראשון פה, לטעמי, לדעתי האישית, צריך לקרוא לרווחה. Well, look after yourself. צריך לקרוא למישהו שיטפל בה. צריך לקרוא לרווחה. I will. I promise.
צריך לקרוא לרווחה שיטפלו בה, כי הוא ילך בסופו של דבר, והיא יכול להיות שהיא תעשה זה עוד פעם, סתכל, כל אמבט ידם. כל אמבט ידם. הפלסטרים האלה שהוא שם לה, זה לא מספיק. זה נכון לעכשיו, יכול להיות שזה עצר לה את הדימום, אוקיי, אבל מה הלאה? מה יהיה עכשיו? מה הבא בתור? הבא בתור מה? או, הנה הטלפון. תחליף בטריה. בהצלחה, אמילי. תשמרי על אמא שלך, כן. תשמיר, באמת, התינוקת צריכה לשמור על אמא. זה באמת, זה נכון, זה נכון. טוב, אמילי, אני הולך. בסדר? בחיית, אל תכנסי עוד פעם לאמבטיה שם. בחיית, דינק. טוב? כן, פתח לה את הדלת, שיכנסו לפה כולם. פורצים, כולם. כמה שטויות היה פה, באמת. כמה שטויות היה פה, כמה חרטות. כמה חרטות, כן, הוא משאיר אותה פה לבד. זה בולשיט. אני לא נותן לה שעתיים. עוד שעה היא נכנסת אותו פעם לאמבטיה. והילדה מסכנה מתה. זה חרט הרצח, באמת. זה בולשיט, הרי זה לא עובד ככה. בחיים האמיתיים זה לא עובד ככה. המשחק פה עכשיו בפרק הזה הוא חסר היגיון, הוא נגד ההיגיון. זה חרט הרצח, בולשיט. לא, זה לא עובד ככה. לא עובד ככה פשוט. פשוט לא עובד ככה. הוא הלך לזה. בוא נראה איתו. בוא נמשיך קצת. כמה? 27 דקות עבור. אני מאמין שזה יהיה עוד 40 דקות, אני מאמין ככה סרטון יהיה. גבר, מה קורה? שומע? איזה שליטה קשה. Excuse me? סלחתי בבקשה. Hey. Oh. Huh. Sorry. Didn't see you. What can I do you for? תראה לו את הפתקית. זה נראה כמו כרטיס לאוטובוס. My car. זה מישהו טיפל. Hey, you're a pretty patient guy, you are. That car's been there for 2 years. שנתיים. We took it out for a drive every month and check the tires and batteries, just like you said. Here, it's the third floor down. The service elevator is at... Ah, you have yourself a good one, chief. נמצאת בקומה השלישית. שנתיים. היא שם אותה לפני שנתיים פה, את האוטו. מינוס 3. איזה מעלית מפחידה, יאללה. זה כבר מזכיר את דום. לא את דום, את... לא, Resident Evil. כל המרטיפים האלה. אבל עוד פעם, זה גם חרטה. קיבלת את הדבר הזה. עכשיו, אתה לא יודע מה זה האוטו הזה, למי הוא שייך, כל הדברים האלה. אתה מבין? אתה בא ישר, נכנס לרכב ומסתכל, מה, אתה בא לפה בכלל? מי? מי אתה? מה? למה אתה תבוא לפה? למה לא תתקשר למשטרה? זה דברים כאלה מטומטמים, זה נגד ההיגיון פה הכל, באמת, הכל נגד ההיגיון. עכשיו הוא ייכנס לרכב, מאיפה הוא יודע של מי הרכב? אולי מי שיש פה פצצות, אולי יש פה לא יודע מה. להסתכל, לבדוק את הזה, בואו נראה ראיות. שטויות. כאלה חרטות? באמת.
לא תדליק, מה? Your destination is 4 miles from here. Leave the parking lot and take the first right. איזה שטויות. בוא נו, כזה טיפש. כזה טיפש, באמת. איזה שטעות שלו. הוא כזה טיפש, אחי, באמת. כזה טיפש. קיבל קופסה. לא, איך זה התחיל? זה התחיל שהוא... הוא קיבל איזה מעטפה, במעטפה היה את הלוגו הזה, הוא הלך לארונית, כן? הוא לקח את הפנקס הזה של המכונית, שמע שהבן שלו שם איפשהו, בא לזה, לקח את הרכב, כן? הוא לא מדבר לכלום, לא למשטרה, לא לשום מקום, והוא נוסע, לבד. כן, בסדר, נו. כן, בסדר. עכשיו נתחיל להקשיב לה. מה? לא מבין מה רשום פה. If I succeed, I'll get more letters for the hangman. It's my only lead. No turning back now. כס עמק, אני לא מבין מה רשום פה. קופץ, כס דודה שלהם. I don't want to die. Not here. Not like this. I can do it. I'd do anything to save my son. אתה טיפש, גארן. I've got to do it, for Sean's sake. I have no choice. זה טיפש. שמע, הוא טיפש רצח. עוד מהקטע הראשון שהוא קיבל את המסמכים והוא ראה את הבן שלו שם בטלפון הזה. הוא היה צריך להתקשר. הוא היה צריך להתקשר למשטרה. סורבתי, סורבתי, אל תשחק אותו. אג, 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 אג. You still have 4 miles to go before you reach your destination. Move! Get out of the way! Oh, come on! Stand guys, stand guys. S כל האל אחד, אר אחד, כל אחד, כל איזה דעתי. לא, אבל הסורבתי. משטרה, יופי. לא, הוא גמור, הוא גמור. בן אדם, בן אדם. אדם טבע, אין מילה אחרת. אין מילה אחרת. מה? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? אין לי דבר מפיק זה אחר. כל השליטה הזאת פה, מה זה מפיק? זה מציג, הוא כזה טיפש, מה, הוא כזה טיפש, יאללה. ק-
כל מה שקורה פה היום בסדרה הזאת זה פשוט חרטה אחוז שינינג, זה נגד ההיגיון פשוט, זה בולשיט, בולשיט. כל מה שקורה פה, גם עם הבלש, גם איתו, זה בולשיט, בולשיט, בולשיט. בחיים האמיתיים זה לא קורה. זה לא יכול לקרות, בחיים האמיתיים זה לא קורה. זה פשוט לא קורה. זה חרטה רצח. שטויות, באמת, כאלה שטויות, אלוהים ישמור, כאלה שטויות, משהו מטורף. שטויות, לא מארץ השטויות. זהו, אז לפה, את זה נראה בהמשך, נתראה, ויאללה ביי.